היום אני רציתי לדבר על נושא קצת פרובוקטיבי, קצת קונטרוברסיאל, נושא לא קל. אני רוצה לדבר על מה שנקרא כל הנושא של בורז'ום וכל הנושא של האישיות של ורג כלפינו. אבל אני מדבר כמובן פה, אני לא יכול, אני מדבר מצד אחד כמטלחד, שאני אוהב מאוד את בלק מטל ואת נורוויגיאן בלק מטל, ואני גם אוהב את המוזיקה של בורז'ום, אבל מצד שני, כמובן כיהודי, יהודי דתי, שומר תורה ומצוות, ישראלי גאה, שאי אפשר לבוא ולהגיד, שאי אפשר כאילו להתעלם מהאנטישמיות והדעות הנאציות שיש אצל ורג. אוקיי, קודם כל, אני אעשה קצת פתיחה על איך אני רואה את האישיות של ורג ואיך אני מתנהג כלפיו מצד אחד, ומצד שני אני אעבור לעשות איזה סגנון של worst to best לפחות לארבע הסטודיו אלבומס הראשונים של של בורז'ום, שמבחינתי הם האלבומים הקלאסיים שלו. שלב ראשון, אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים על ורג קריסטיאן, השם המקורי שלו זה קריסטיאן, איזה אירוניה, כן? קריסטיאן ויקרונרס, או שאיך הוא היה יותר כאילו מוכר, בשלב יותר מאוחר, קאונט קריסנק, כן? בשלבים הראשונים של, של בורז'ום. ורג הוא אישיות מורכבת, מצד אחד אנחנו מדברים על בן אדם מאוד חכם, בן אדם שהוא משחק את זה מאוד קול, אבל מצד שני, אין מה לעשות, מהתחלתו יש לו אידיאולוגיה נאצית, ניאו-נאצית, אידיאולוגיה אנטישמית לכל דבר ודבר. נכון, בגלל האישיות המיוחדת שלו, הוא בא בסופו של דבר גם עם ויכוח גדול עם ניאו-נאצים אחרים. והיום הוא כאילו מחשיב את עצמו לא בדיוק כניאו-נאצי, אלא כתולליאן. כאילו איזה, מה שנקרא, האידיאולוגיה של תול. אבל מי שיודע, מי שמדבר על המיתולוגיה של תול, המון פעמים הוא כן קשור לניאו-נאצים. האנטישמיות שלו ידועה, כן, שהוא מאוד מאוד אוהד את היטלר, עם שמו וזכרו, זה גם זה ידוע. אז אני פה, קודם כל אני עושה איזה הפרדה, אני מבין שיש אנשים שקשה להם לעשות את ההפרדה, אני עושה את ההפרדה הזאת. ההפרדה מבחינתי היא מאוד פשוטה. אם יש בן אדם שהוא כותב מוזיקה או כותב ספר, לא משנה, כל מה שקשור באומנות, שהוא בן אדם על הפנים כבן אדם, או כי האידיאולוגיה שלו היא על הפנים. אבל כאשר הוא כותב את המוזיקה למשל, הוא לא מעביר את המסרים של האידיאולוגיה שלו בתוך המוזיקה, אין לי בעיה לשמוע את המוזיקה הזאת, אפילו להגיד שאני אוהב את המוזיקה, כל עוד שאני לא אוהב את האדם כאדם. בסדר? זה איך אני מפריד בין שתי הדברים האלו. אני יכול להבין שיש אנשים שקשה להם להפריד, אבל אני מפריד ביניהם. ככה, למשל, אני בחיים לא אשמע להקה שהיא נקשבת NSBM, מה שנקרא National Socialistic Black Metal, זאת אומרת, Black Metal ניאו-נאצי, שבגדול מעביר מסרים בתוך המילים, וגם בתוך הקוברס של האלבומים, מעביר מסרים נאצים או מסרים אנטישמיים. כן? למשל, לעניין זה אני לא יישב לשמוע בחיים להקת למשל אבסורד מגרמניה. זה דבר אחד. דבר שני, יש להקות חצי חצי. זאת אומרת, שאנחנו יודעים שיש להם אידיאולוגיה ניאונאצית, אבל הם לא מעבירים את זה בצורה ישירה. או בצורה בעקיפין, או עושים את זה בצורת עקיפין. כמו למשל להקת קרייביארד, קרייביארד או קרייבלנד, קרייבלנד מפולין. להקות כאלה, ואני גם ניכנס לכל הנושא, מה קורה כלפי מרדוק של היום. כן? לא מרדוק לפחות באלבומים הראשונים שלהם, כאשר ליזיון היה אז אמר, בשלבים של היום, שהוא כל הזמן מדברים על גרמניה, ואנחנו יודעים שמדברים גם על גרמניה הנאצית. זה משהו באמצע.
שם כל מי שיחליט מה שהוא יחליט אני אבין. אבל כשיש להקה, שאנחנו יודעים שאיש אחד בתוך הלהקה, או כמה אנשים בתוך הלהקה, הם נאצים, והם לא מסתירים את זה אפילו, והם אנטישמים, והם לא מסתירים את זה, אבל במוזיקה שבמוזיקה לא שמים שום מסר כזה, אין לי בעיה לשמוע. כך אני, אין לי בעיה לשמוע בורז'ום, אין לי גם בעיה לשמוע למשל, אפילו להקת כמו מונבלד מגרמניה, ואין לי בעיה אפילו גם לשמוע פינק פלויד מצד שני, אם תבינו על מה אני מתכוון. וכו' וכו' וכו'. עכשיו, זה דבר אחד שאני עושה, את ההבדלה הזאת, ואני חוזר ואני אומר, ורג ויגרנרס הוא בן אדם על הפנים כבן אדם. אבל אני לא אכנס עכשיו לדבר על הרצח שהוא עשה, על שהוא רצח את אברונימוס, את אויסטיין אסרף ממייכן. לא, אני לא אכנס לזה. אני לא מישהו שאני אבוא לשפוט אותו, מה קרה בדיוק שם באותו לילה, כשהוא הגיע מברגן לאוסלו והוא רצח את אויסטיין, את אברונימוס. כי לצערנו יש אנשים בתוך בלק מטל, גם אפילו ישראלים ואפילו יהודים בתוך בלק מטל, שמתחילים להיות כאילו, אני אוהב יותר בורז'ום, אז אני יותר בעד הגרשו של ורג, שהוא הרג אותו כאילו כהגנה עצמית. יש אלו שהם אוהבים יותר את מייכם ויותר בוא נגיד את אברונימוס, יגידו, זה רצח באמת ואנחנו שונאים את ורג. היום דרך אגב, יש יותר אנשים שהם תומכים בוורג ממה שתומכים באברונימוס, אבל אם מישהו רוצה לדעת, בהתחלה של בימים ההם, זה לא היה כל כך פשוט. למשל, בוא ניקח את להקה, גם להקה משווידן, משוודיה, שנקראת אופתלמיה, כן, לוקחים את מילה יוונית וקצת משנים אותה, אופתלמיה, באלבום ויה דולורוזה, ובאלבום הזה, דווקא הזמר שלה, זה להקה אבנגארד, קצת בלק מטל, קצת אבנגארד, דווקא הזמר זה ליזיון ממרדוק, אחר כך הוא עבר למרדוק, הנה, דווקא עם בלי קורפס פרספן, ובכל אופן, למה אני מביא את האלבום הזה? כי בסוף אומרים דבר מאוד מעניין, זה בדיוק אחרי הרצח של אברונימוס, ואז הם כותבים ככה, A big fuck off to Count Krishna, כן? ומצוחקים על השם שלו, Count Krishna, We will get you. אוקיי? זאת אומרת, גם אפילו על הליזיון של מרדוק, אחרי זה, הם שנו את ורגה בשלב ראשון. גם לא לשכוח שוורג הוא שלח פצצות בכל מיני להקות שהוא לא אהב. כמובן שלח גם פצצה ללהקת שלם, הישראלית, כן? כי בגלל שהם היו יהודים, אוי ובוי. אבל לא רק, הוא שלח גם, אם אני לא טועה, פצצה גם לאימפלט נזרים מפילנד. כי הוא אמר, מה? פינים? לפונים? הם מנגנים בלק מטל? לא יכול להיות. בלק מטל היה להיות רק אצל הסקדינבים הארים. נורווגים או מקסימוס שוודים או גרמנים, אבל לא פינים. הוא שלח גם, אם אני לא טועה, פצצה גם אצל להקת פריון משווידן, משוודיה, בגלל שהם ניגנו כאילו את המוזיקה הלא נכונה וכו' וכו'. ורג, כמו שאנחנו מכירים, הוא התחיל כמו יותר כסטניסט, יותר אחר כך הוא אבל, בוא נגיד שכבר מהתחלתו של הדרך היה לו אהבה לנאציזם. מבחינתי הדבר הזה, זה גם מושפע מאוד מאימא שלו, אימא שלו גם הייתה קשורה לנאצים. לא לשכוח, כאשר הוא היה בכלא, בנורווגיה, בברגן, במקום כאילו לידתו, על הרצח של אברונימוס, אמא שלו הייתה בקשר עם קבוצות נאונציות על מנת לשלם להם, שילמה להם על מנת לעזור לו לברוח מהכלא. דבר שזה לא צלח. אבל הוא ניסה. והיה איזו תקופה, אחרי שהוא נכנס בכלא, שהוא ממש שיחק את זה כסקינחד נאונצי. אוקיי, אז כבן אדם, אנחנו בכלל לא אוהבים אותו. כמו שהוא לא אוהב אותנו, אנחנו לא אוהבים אותו. אני דווקא מאוד אהבתי את הנקודה שבסרט Lord of Chaos, Lords of Chaos, כן. הסרט מבוסס כמובן על הספר,
ואני לא ניכנס עכשיו עם הספר מדויק או הסרט מדויק למה שקרה שם. כל האנשים שאוהבים את ולק כעסו, אמרו מה, מראים רק את ולק כבן אדם רע, ורוב אברונימוס היה בסדר. גם אברונימוס אנחנו יודעים שהוא היה בסדר. אבל בוא נגיד כך, שאני מאוד אהבתי את הקטע, ששם הוא שחקן יהודי בשם כהן, לשחק את ולק. דבר שהצבן את ולק, אחר כך הוא יצא ביוטיוב, בכאן צ'אנל שלו ביוטיוב, בסולניאן פרספקטיב, לדבר נגד זה. ואם אתם שואלים אותי, אני כן שמח שיוטיוב סגר לו את הערוץ, סולניאן פרספקטיב. אני גם לא מסכים שיוטיוב או פייסבוק הם עושים יותר מדי, איך אומרים, יותר מדי סוגרים ערוצים, ולא רק של נאונאצים. כל מי שלא בדיוק ליברל הם רודפים אחריו, וזה גם בעיה, אבל בזה אני כן שמחתי שסגרו לו את הערוץ, כי הבן אדם היה מאוד חכם ומאוד קול, הוא ידע בצורה חכמה וקולית להעביר את האידיאולוגיה הבעייתית שלו, האנטישמית והנאצית, להרבה נוער, שהתקרבו אליו רק בגלל המוזיקה, וגם בגלל אהבה למוזיקה של בורז'ו, או של בלק מטל בכלל. וזה צריכים להיות כאילו זהירים, שהבן אדם כן בשופו של דבר, היא לא השתמש את המוזיקה ישירות לזה, אבל השתמש את השם שלו, על מנת להביא את האידיאולוגיה שלו. אוקיי. אני כאן, אנסה, כמו שהוא אומר, let's find out, כמו שהוא יודע להגיד, ורק, כמה שאני לא אוהב אותו, ואני שונא את הבן אדם ואת האידיאולוגיה שלו, אני כן אנסה לעשות איזה סגנון של worst to best, לפחות לארבע העבודות, כאילו לארבע סטודיו אלבום הראשונים שלו, וה-EP הראשון שלו, אסקה. אחרי זה אני אגיד לכם, אחרי פילוסופים, אני הפסקתי להתעסק עם בורז'ון, הוא הלך יותר לכיוון דארק אמביאנט, מצד אחד, שלא מעניין אותי. למשל, אין לי בעיה לשמוע קצת דארק אמביאנט, כאשר הוא מופיע, כחלק מתוך אלבום של בלק מטל, אבל לשמוע אלבומים שרק דארק אמביאנט לא עושה לי את זה. וגם מהצד השני שאחרי, אלבום פילוסופים התחיל לאט לאט, אם לא במילים לפחות בכל מיני, בקובר של אלבומים שלו, להכניס דברים יותר שקשורים לנאציזם. אוקיי? עכשיו, דבר מאוד מעניין, שהאלבום האחרון שלו, עד עכשיו הוציא, כן, ארבע אלבומים הקלאסיים, אחר כך עוד 9 אלבומים, והאלבום האחרון שלו שיצא לא מזמן, ב-2020, Thulanian Mysteries, אפילו מביא את השם Thulanian Mysteries, דרך חבר שהוא שם לב והוא הביא את זה לפייסבוק, אז מופיע שבדקה 22.8, כאילו בשנייה הסמינית של הדקה 22, באלבום החדש, ב-Thulanian Mysteries, הוא מנגן שם ניגון מאוד דומה לתקווה. כן, להמנון הישראלי, התקווה, וזה באמת מיסטרי. אוקיי, עכשיו, בוא נגיד ככה. ורג הקים את הלהקה, בורז'ום, בעיקר זה להקה של One Man's Band, אוקיי, של איש אחד, ב-1991. לפני זה, ב-88, היה בלהקה שהייתה נקראת קלזניקוב, בשם כזה, יותר מדי, איך אומרים, רוסי, מהצד השמאל הקומוניסטי. כמובן, שום קשר עם הלהקה הכל כך טובה מפורטוגל, שמאז זה סגנון של פאנק, פרס, קרושאובר, קלזניקוב. אוקיי. היה בלהקה קלזניקוב ב-88, אחר כך עבר ללהקת אורוקחי, כמובן מילה מטולקין. דרך אגב, הוא מאוד מושפע מטולקין גם ורג. ובתקופת 90 עד 91 הוא בלהקת Old Funeral, אם אני לא טועה הם היו מנגנים איזה סגנון של death metal, ושם הוא היה ביחד עם עוד חבר מ-Immortal, כן מ-Immortal. ואחר כך הוא עושה ביחד עם אבאף של Immortal, אבאף טום אוקולטה של Immortal, הוא עושה איזה פרויקט קטן, זה היה נקרא סטנל. אחרי זה הוא עבר כמובן לעשות את להקת בורז'ום ב-91. הוא היה מברגן, מנורווגיה, ובתוך תקופת 92 עד 93 הוא כותב רוב השירים כאילו של הארבע אלבומים הראשונים שלו,
שאחר כך כמובן חלק מהאלבומים יצאו אחרי שהוא היה בכלא בגלל הרצח של אברונימוס. הוא נכנס כמובן בכלא גם בגלל הרצח, ואני לא נכנס עכשיו לשפוט אותו בנושא של הרצח, כמו שאני אמרתי. אני לא יודע מה קרה באותו לילה שהוא נסע מברגן לאוסלו והרג את אברונימוס, אם זה היה בהגנה עצמית, לא היה בהגנה עצמית, אבל גם להרוג מישהו ב-30 ודקירות זה לא נקרא כל כך הגנה עצמית, בוא נגנס, לא ניכנס לזה. אני לא ידון אותו על זה, אבל מה שכן, כמובן אני לא מצדיק את הרצח של אברונימוס בשום פנים ואופן, לא מצדיק את השריפת הכנסיות שהוא עשה. הוא שרף לפחות 3 כנסיות, אחד מהם על כנסיית פנטפייט קאפוסטיק צ'רץ, דווקא היא מופיעה באסקה, בקובר של אסקה, היא שרפה ב-6 יוני 1992. יש אנשים שאומרים שזה כנראה יכול להיות שוורג הוא עצמו הוא שהוא צילם את השרפה והוא שם את זה בקובר של אסקה. אסקה בנורווגית זה גם אפר. דרך אגב, המילה בורזום באה משפה של טולקין ופירושו חושך, דארקנס. אוקיי, אז אני אתחיל עכשיו פה לדבר ולעשות קצת את ה-Worst to Best לארבע אלבומים האלו וביחד עם EP אסקה לפחות. אוקיי, עכשיו במקום הרביעי מבחינתי מגיע האלבום הראשון בשם בורז'ום, כן? הדבוט שלו, שדווקא יצא ב-1992, והוא יצא דרך חברת דיסקים של אברונימוס, Death Like Silence Productions. רק מילה אחת כלפי Death Like Silence Productions, אז היה סיפור שאברונימוס היה מאוד נגד באותו תקופה, הדף מטל, הוא ניסה לעשות את הטרון נורווגיאן בלק מטל. אבל בואו גם להזכיר, וזה פה הדבר המצקיק, כמה שהוא היה אברונימוס נגד דף מטל ונגד סקוט ברנס, את כל הפרודקשיון של סקוט ברנס ללהקות של דף מטל. ולזה לא סתם, למעשה אם אתם תחפשו ב-EP הקלאסי של מייכם, Deathcross. ב-Death Silent Productions יש לנו תמונה של סקוט ברנס עם X עליו, שכתוב No Fun, No Call, No Moss, No Trends. ולמה No Moss? כי המון מהלהקות של Death Metal של סקוט ברנס היה הפרוטקטור של היררכי, היה כתוב מהצד Moss, אוקיי? אז הוא כאילו רצה לעשות אנטי-Moss, ורואים את זה הרבה, למשל, ב-Death Silent Productions את האנטי, שכתוב פה אנטי מוש, על כדי כך. אבל בוא נהיה אמיתים, שהאלבום הראשון שיצא מ-Death Like Silent Productions היה דווקא להקה משווידן, משוודיה, שנגנה Death Thrash Metal, להקת Merciless, והאלבום שלהם ו-Waking, שזה אחד מהאלבומים ממש מאוד טוב של סגנון Thrash Death, דווקא הוא הראשון של אנטי מוש שיצא. מעניין. אוקיי. אז אני שם קודם כל את האלבום הראשון של בורז'ום, ביחד עם ה-EP אסקה, שיצא ב-93. צריכים להגיד גם שבאסקה ניגן גם סאמוף מ-אמפרור. ואם אנחנו מדברים על הקשר של בורז'ום ושל ורג עם מייכם, כמובן, אחר כך הוא היה גם הבסיסט של מייכם, עד הרצח של אברונימוס. וגם הקשר שלו, גם עשה כמו שהיו עם מורטל ועם אבאף, את הקשר שלו עם אמפרור וסמוף, נדבר גם על הקשר שלו עם דארק ת'רון. כולנו יודעים שהאלבום אחד מהקלאסים ביותר של דארק ת'רון, האלבום השלישי שלהם, טרנסילבניאן הנגר, כן, שאנחנו מדברים על הוא האמצעי השני של ה-Unholy Trinity של דארק ת'רון. אז בטרנסילבניאן הנגר, חצי מהמילים של האלבום נכתבו על ידי ורג. ויש פה איזה סיפור גם, קונטרוברסיאל שקרה באותם ימים, שמלכתחילה פה כתוב פה True Norwegian Black Metal, אבל במקור הראשון היה כתוב
נורסק אריסק בלק מטל, נורווגיאן אריאן בלק מטל. כאילו, אריאן, בלק מטל ארי נורווגי, אוקיי? וכשהם הוציאו את האלבום טרסיבליאן הנגר, דארק סלון הוציאו גם איזה אמירה אנטישמית, הם אמרו מי שלא אוהב את האלבום, הוא מתנהג כיהודי, משהו כזה. כמובן, אחר כך פרניס הוא בא והתנצל, והוא אמר שהוא לא התכוון, לא התכוונו לזה בדיוק. אבל בואו תראו למשל, גם למשל באלבום החמישי של דארק סלון, חלק מהשירים או שיר אחד לפחות גם נכתב על ידי, מבחינת המילים, על ידי ורג בפנצרפאסט, אבל גם פה לפחות דארק סלון רצו להיות יותר ברורים, ואז הם כתבו ככה: Dark Throne is certainly not a Nazi band nor a political band. Dark Throne, כמובן, כאילו בצורה כאילו 100% זה לא להקה נאצית או להקה פוליטית. ועכשיו במקום השלישי מבחינתי יגיע האלבום השני שלהם, Dead Som Engang Var, אלבום מאוד טוב, דרך אגב זה הבורג'רום הראשון שאני שמעתי בכלל. במקום עכשיו הבא, כאילו במקום השני, דווקא מבחינתי מגיע האלבום הכל כך טוב, Hivis Liset Tar Os, אם אני אומר את זה טוב בנורווגית, כאילו Let's the light take us, שיקח אותנו האור, גם אלבום מאוד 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 טוב. כמובן בכל האלבומים של בורג'רום יש גם קצת דארק אמביאנט, אבל זה לא המרכז של המוזיקה דארק אמביאנט. ואני יודע שיש אנשים שיעדיפו את האלבום הזה במקום הראשון, ואני מבין אותם, אבל במקום דווקא הראשון, דרך אגב, אם אנחנו מדברים גם על Dead Som Engang Var, יצא ב-93, ואיביס ליסט טאר אוז יצא ב-94, כבר שהוא היה בכלא. ובסוף אנחנו מדברים על במקום הראשון מבחינתי, כמובן אלבום פילוסופם, שיצא ב-96, ומבחינתי זה המאסטרפיס של בורג'רום ושל ורג, אוקיי? זה בדיוק מלנכוליק נורווגיאן, טרו נורווגיאן בלק מטל, ביחד עם דארק אמביאנט, אבל בצורה מאוד מאוד טובה. להגיד שבורג'רום וורג, אחד מהדברים שהוא השפיע מאוד בתוך הבלק מטל, זה גם הצורה של איך הוא שר, זה משהו מאוד מיוחד, וגם דרך המלנכוליה שהוא הביא בתוך המוזיקה שלו, זה השפיע ממה שנקרא אחר כך הסויסידל בלק מטל, כן? בעיקר בשויסידל בלק מטל, זה בעיקר השפעות מבורג'רום והשפעות מלהקת בית לחם מגרמניה, אוקיי? וכן, מבחינתי, כמה שאני לא אוהב את האדם כאדם, כמה שאני שונא את האידיאולוגיה שלו, בורג'רום ביחד עם מייכם, ביחד עם דארק תרון, ביחד עם אמפרור ואימורטל, וגם כמובן אפשר להוסיף את סטיריקון ואנסלייבד, אלו עמודי התווך, שזה מה שנקרא, וביחד כמובן פורנש, דקסי, זה עמודי התווך שאנחנו קוראים את זה נורווגיאן בלק מטל, או מה שנקרא הגל השני והעיקרי של הנורווגיאן בלק מטל. אז זהו, מישראל, מירושלים, סטי מטל, סטי חבי, ובעיקר עכשיו גם סטי הום.